שמשחק העונה שלי מבחינה אישית הוא ללא ספק נגד בני יהודה. אבל זאת פיטרה, וזה נכנס! וזה שוב יונתן כהן! הפקעתי שני שערים נגד בני יהודה. זה גול בכורה שלי במכבי תל אביב בליגה, זה בכלל היה ממש מרגש. זה משחק העונה שלי. כולם יגידו שה-3-0 מול באר שבע, אבל היה רגע שחדרה שפתחה את העונה מעולה, הייתה במקום הראשון, ועשתה ניצחונות על קבוצות שאמורות להיות בצמרת של הטבלה, ובאנו לשחק נגדם ועשינו 4-0. צבורית, פנימה! 4-0 של מספר 4. אם אני לא טועה, זה משחק שאנחנו עברנו במקום הראשון, ומאז המשכנו קדימה, וזה הלך מדהים. זאת הייתה הפעם הראשונה שלי שלבשתי את המדים הצהובים, זה היה בדרבי וגביע טוטו. בשבילי זה היה באמת להרגיש את התחושות של מה זה מכבי תל אביב. פיבן בועט מרחוק, וזה הולך פנימה! איזה שער ענק! זה היה עבורי המשחק שבאמת אני הכי זוכר מהעונה הזאת. זה לא היה משחק כזה גדול, אבל ניצחון באשדוד 2-0, שהיה לי גם יום הולדת באותו יום. הנה אצילי, 2-0! הרגשתי אחרי המשחק את כל האהבה מהקהל ומהשחקנים בקבוצה, והרימו אותי, אז היה רגע כזה מאוד מרגש. אני חושב שאחד המשחקים היותר טובים שלי מול מכבי חיפה בחוץ. הנה הקרן, והנה 3-0! לא יאומן, כל כך בקלות, דור פרץ כובש! אני חושב שזה משחק טוב שלי, וכבשתי שער אחד את השער השלישי. המחזור השני נגד הפועל באר שבע, 1-1 בטרנר. מפה אפשר גם לבעוט, זה מה שגלאזר עושה. והרוש, עוד לקרן. אני חושב שהמשחק הזה מאוד קידם אותי ואת המעמד שלי בקבוצה. נתן לי פוש בכל העולם.